מרוץ פעלולים, טרייל אקסטרים פיסי, ככה פנן, שלג זוזיה שאני מפוצץ לך את הישבן. בהצלחה לכולם. מרוץ ממש קשה חבר'ה, אז תהיו זהירים ותיסעו לאט. אלוהים ישמור, אלוהים ישמור. אלוהים, אפס. אני היחידי שם, אוקיי, אני לא. איך נכנסתי עם הראש? אלוהים! איזה חלק קשה היה הדבר הזה פה. אלוהים ישמור, אלוהים ישמור, אוו! הייתי על השתק עד עכשיו, אני כולי צורח. טוב שנזכרת, אוי פאק. לא, לא, לא. אוקיי. אלוהים, פעם אחת. ליאור, ליאור, על זה מן. פעם אחת לא להיות דנ"א. אני לא מאמין שאתה דרסת אותי ונסעת. אתה פשוט דפקת לי ברז. עזבתי את הצ'קפוינט, אתה לא מאמין. לא. אתה סילבר. אני לא מאמין, האופנוע לא מספיק חזק בשביל לטפס. אני כזה אפס, אלוהים ישמור. התרסקתי על הצ'קפוינט. אה הנה, אני רואה איפה אביאל נתקע. מרוץ כזה למחל, הרבה יותר נוח לעשות את זה. אחי, מרוץ כזה הרבה יותר נוח לעשות המשלט. הרבה יותר אבל. מה ההבדל? אין לי סיכוי ליאור. לא, אחי, אני אסביר לך מה עושים, מסתכל. תראה, אתה צריך לטפס על העמוד הזה כאן, אתה רואה? זה, איפה... הנה, דרך זה, אבי, תסתכל. ביקעתי... איפה אתה? עולים פה, תרד למטה, אלוהים ישמור. דרך זה. הנה, הנה, בסדר, בסדר, אה? לא, לא! אני לא, לא, אני לא מאמין, עד שנייה עליתי! תהי, צד בשבילך. לקחתי את הפלואה שלך, לקחתי את הפלואה שלך. אה, ליאור, ליאור! אני לא מאמין שנפלתי מהאופנוע. תהי, לקחתי את הפלואה שלך. אני אין כוח חיים האלה. היי, כוס מה, מה, מה אתה עושה? מה? מה אני אשם? מה אני אשם? והרסתי את האופנוע שלך! אלוהים, אני ראה! יואו, לא, כזה אדיר! לא, אני לא מאמין, אני עוד שנייה עליתי! לא! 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 אני עולה למעלה. שלג, תעזבי אותי! תפסיקי לרוץ עליי כל פעם שאני צועק! זה בלתי אפשרי, ליאור. היי, למה? לא, לא, לא! אני לא עובר את זה בהתחלה, לא אין, זה לא נמאס! זה פשוט לא נמאס. אנחנו לא נעבור את זה. אתה צודק, אתה צודק. אז רגע, חבר'ה, בואו נסתדר בשורה ונעבור את זה ביחד, בסדר? הלוואי תיפול. יש! האיחול שלי עבד. מה? זה לא... אני לא יכול להצליח. די, נו, אי אפשר, אני נופל כל הזמן מהאופנוע. אוי, אחי, איך נפלת? הגעתי, חבר'ה! אוי, מה זה? יש פה מישהו שנשרף. אני עולה באש. מה זה, אחי? אתה סנפוער! ליאור, ליאור! שלג, תסתמי את הפה, זה לא מתאים פה! אוי, כוס, זה מקרבת אותי. ליאור, אני הייתי כל כך קרוב. אני לא מאמין, אני לא מאמין, אני לא מאמין, הצלחתי! הצלחתי, הזבל, הצלחתי. די, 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 אני לא, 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 למה, למה? רגע, שלג מציקה לי, שלג, תצאי מפה! הצלחתי. תקשיבי לי טוב, שלג, תגידי לכל הצופים שאת מצטערת. עוד פעם שחף עולה באש, שני בוער. כולנו עולים באש! רגע, רגע, תשארו, חבורת העולים באש. לא רוצה, אני בורח בסדר בוער. וואט דה פאק, נפלתי. אני מת. אבי, תזוז, אבי, תמשיך לנסוע, תמשיך לנסוע. היי חבר'ה! אבי, תמשיך לנסוע. אני אהרוג אותו! אני עברתי! אני עברתי! אני מתחיל בלאגים, אתם רואים אותי? אתם רואים אותי? די, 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 לא, אל תעשה, אל תעשה, אז אני אראה רק בשחף. מה זה, לא שאני מישהו פה מפרפר. עכשיו, אני לא מאמין. שלי, שלי. אחי, אני לא מאמין. תראה, אני תקוע באבי, אוקיי, אני לא. וואט דה פאק! אני לא מאמין, אני היחידי שנשארתי פה, ואני התעללתי בכולכם! מגיע לך, זבל. מגיע לך, באמת. לא, לא! תראה, תראה את אבי איך הוא מתגרב. לא, נפלתי! אני לא מאמין, אני לא מאמין, אולי יש לי סיכוי... לא, אני לא. איך אני צונח! אה. לא, עפתי לצד, אני לא מאמין. אני לא מאמין, אין... אוקיי. מי הכפה? לא! אני לא מאמין, אני עוד שנייה קמתי, ואז הוא נפל, אני לא מאמין! באמת, תודה רבה! הרבה הצלחה, אחי, של זקנה. תודה רבה! לא, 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 של זקנה זה כזה... תודה רבה באמת שאתם מאכילים אותי כל יום, ביום שישי, עם שלג, שהוצאתי אותה מפה כי הציקה לי ואני אשתוק. זה הזמן לסתום, זה הזמן לסתום. שתוק, סנה בוער, מסוגלים לעשות את זה קדימה, קדימה, קדימה. אנחנו יכולים, אנחנו יכולים, אנחנו יכולים. אני יכול להשיג אתכם, אני יכול להשיג אתכם. ואני בלב שני, אומייגאד, אומייגאד, איי, איזה סטאנט! לקחתי את הצ'ק פוינט. איפה אני בכלל? למה? אני לא יכול לתת לך לעלות, שחף, אני מצטער. אה, איזי פיזי, פיניש ליין. למה, אתה אשכרה... אני לא מבין איך אתה עושה ספאון טוב ואני נופל ככה, כמו חגב חופים. אתה סילבר מטומטם, זה מה שאתה. איזה לייק כבוס הבאתי. טוב, יודע מה, עכשיו בוא, עזוב. אני לא תוקף אותך ואתה לא אותי, העיקר שנעבור את הסטיין הזה. אתה גם לא יכול לתקוף אותי, עקפתי אותך. גם אני עברתי את זה. בן סונה! זה היה שנייה לפני הצ'ק פוינט! יואו, אני לא מאמין עליך! אני נורא מצטער ליאור, אבל אני לא מרחם עליך כי הרגת אותי שלוש פעמים. אחי, תרחם עליי, לפחות תיתן לי... נתיב, בוא נאחד כוחות וניתן לנתיב DNF, בבקשה. אני
תודה רבה לך באמת. אתה חתיכת חרה. אני חרה? אתה רצחת את כולנו ביחד, כולנו. בסדר, זה היה למטרות טובה. תודה רבה לכם. GCYPLAY DNS! עוברים למרוץ הבא. אני לא מאמין, לא הספקתי לבחור מכונית מרוץ. תראה איזה מכונית נתקלתי. תראה איזה מכונית, אם הוא לוקח אני בוכה. אלוהים אדירים, אחי. אחי, אתם מוגנים, אתה חמור, זה מהיר רצח. תודה רבה, חברים! לא, אבל אתה עושה לי בלוק, סייבר! ותקעתם אותי בעץ בסופו של דבר. יאללה, סתום, סתום בפיך. אוף, רציתי להפיל אותך לבוא, אני לא מאמין! תודה רבה! פק. נתתי טיעון די משכנע. אני נפלתי, חבר. תודה על הפוש, אח שלי! אבל למה אתה דוחפת למים, לא? יש, הפעם הצלחתי אשכרה לדחוף אתכם למים. אוקיי, אולי אני צריך להשיג את שחר. נכנסתי בעמוד חשמל. גם אני, תודה רבה. צלילה ללהיט עם נמו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. הנה, מגיע החלק הכי... אני לא רואה כלום. אני לא רואה כלום. אחי, זה רק על רצח, יש לך עזרה כל הדרך. כן, יש לך עזרה כל הדרך. די, נכנס לעמודים, נו! דו, איזה ציר עצר בלתוי! אחי, אני... פעם שעברה אתה לא חיכית לי, אתה נתת לי לשבת עם DNF ו-2000 דולר, עכשיו אני אתן לך לשבת על האף, כמו ששי אומר. אני לא שם מוקשים רק בגלל שאני יודע שאני יכול להרוג את הדרך, הוא נשמה טובה. נכון, אני עזרתי אתם פה לנתיב ול... אחי, אתה יודע שהמוקשים של שחף איכשהו אף פעם לא מפספס. אני שם 80 מוקשים ואף אחד לא פוגע. שחף שם מוקש אחד ואני מתפוצץ! אריש לי ואתה... אני לא מצליח... לא! אני אבדיל למים! אולי אחרי הכל אני אפסיד בכל זאת. סליחה? זוז! לא, אני לא מאמין! אני שוב נפלתי למים בגללך, יא אפס! חלוס! נפלתי למים. אני לא מאמין שנפלתי למים בלופ הקל הזה. רגע, אביאל, אני לא מאמין שאביאל עומד לנצח שוב. אביאל, כמה דפים זה? אני לא מאמין, פיניש ליין! נתיב, בבקשה! אני לא יודע איפה אני. אני לא מאמין! לפחות ניסית, לפחות ניסית! כן, אני תמיד יהיה DNF, אני לא מאמין. נונסטופ.